גבירותיי ורבותיי, אבנר דן! בוקר טוב על עורה. עכשיו באים, קובע לך שיעור רבע לתשע, את יבוא רבע לעשר, מה את חושבת זה רנדבו? זה שיעור בהתנהגות, בנהגות, זה קרבה. תקלשי, אני לא עצבני, לא, לא, לא. שעה לא עצבני, קלשי, לאט לאט. הדלת שדידה של הפיזו. זה לא כללה, זה של התיאוריה משהו. אז בשביל, נכון? כל בוקר אותו דבר. רוס דו בטטה, שום דבר לא נכנס. בבקשה, מה זה הביא איתה? מטריה, למה יש גשם? תביא אותה, זה מפריע. והמזוודה, בשביל מה המזוודה? זה טיול. זה תשימי אחורה. איזה מותיק כלב נחמד. זה סילח, מותיק. פודל, דוברמן, היי מוצא, תביא חמור, תביא! תחל מפה! דוברמן, תביא זיחה, תביא משהו, שוש! לא מספיק מאחרית מביאה לי כל מיני... דוברמנים, זיק דרבה! דוברמן! בסדר, יאללה. עכשיו את צריכה לקבל הסבר שאת יכולה לעבור את הטיסט. לא טוסט, טיסט, כי תווסק לעין על עורה. סלוס פדלים. מצד שמאל זה קלץ. מה זה קלץ? קלץ ניתן כלצור, קלץ הוא הקלץ, קלץ במנות. באמצע זה, תשימי לב, בריקס. את יודעת מה זה בריקס? האימות להבוה. זה הנשמה של האוטו ואת יודעת מה זה? הבריקס יש לו תפקיד חשוב מאוד. אני אגיד לך מה התפקיד שלו. למשל את לא שעת. וקיר בא ממול אצלך, את לא לוקחת לו, הוא בא אצלך. מה את חושבת שאת לא תהיי שפגיטי, מופליטה, פיצה, את משתמשת בברקס? על עורה. הברקס פה, איפה את מסתכלת? הם זרובה, לא שמה, פה. פה, את לא אשתים מהעיניים שלך שטריאופוני. אני לא עצבנית, עצבנת אותי. למה אני בעונש? יש לי תלמידות חודות כמוך, למה? נכון, אני לא מעכשיו, אני מורה אינטרנציונל אני. לא ככה. בבקשה, יאללה. תדליקי. לא התאמצי, תתאסוויץ. אין זרובה, תעשי לי מחלתים. תכווני את הריב של הזווית שלך. לא הראי של הארנק, של האוטו. תרגי אותי וגמרנו. למה לאט לאט? למה? בבקשה, לאט לאט, תשימי בראשון וקדימה. רגע, ראשון על רובה, לא הרגש, ראשון. למה יש לך קורביש קלייבה ואחורה, למה? והקלץ לא עושבים מהר, תראה, קלץ אחד יש לי, תראה, הקפיץ מהפחד רועי, תסתכלי, תסתכלי, תסתכלי. למה? לאט לאט, סבלנות, בראשון ולאט לאט, בזהירות. רגע, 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 למה על המדרכה? למה, למה, למה? אין לך מקום על הכביש, רק לעשות חרקירות, סטולולולויות. סליחה אדוני, אני מסתער, מה לעשות? היא לא רואה, מה לעשות? ארבע מדרכות היא רואה, מה לעשות? תצחקי עם זובה. עוד לא עשה שיפתח לקחת לו את הארגזים. יחביק מולנה. לאט לאט עכשיו. בזירו, תשימי בראשון ותסתכלי.
عم تغوبها كريم بجيروت بين عمودين لو بحمودين ومشاو العمودين ليات ليات انا اجيب لك بين واو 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 ايه واو تيري باش تالبوت اي فوا سوميت اي سوتير تنوعا لي باد ونزغو سوتير جمع الوقت ليات ليات بيزي واو ليات ليات شني ميتر لي فاما امزغو با اللي بتوع تزغاري واو او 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 Start me, snimme,